בנשימה הבאה נסו להרחיב את בית החזה, לא להיפתח לצדדים, למעלה. עם הנשיפה שוב בטן, לגייס את הבטן, לנסות להרגיע עוד את הכתפיים, עוד את הגבות, את העיניים. נסו להרגיש איך עם כל נשימה ועם כל נשיפה אתם יותר בנוכחות, יותר כאן, יותר כאילו מקורקעים אל הגוף, נמצאים בגב, נמצאים בבטן, נמצאים בחזה, בכתפיים, נמצאים באזור שבין הגבות, ופחות פעמים שאנחנו פתאום נודדים עם איזה מחשבה ומתחילים לגלגל רצף של מחשבות. אם אתם שמים לב שזה קורה, אז נסו להחזיר את עצמכם אל מה שנמצא, אל הדברים היותר קונקרטיים. את הידיים נביא אל מרכז בית החזה, נעזור ונגרור את אורך החזה למעלה, נרפה את הכתפיים, נוריד סנטר אל כפות הידיים. לאט נחזיר את הסנטר למקום הטבעי, נרגיש שהקודקוד שלנו ממשיך להתארך לכיוון התקרה, נרפה את הידיים ליריחיים, נרים את האפפיים מהעיניים, נרים את המבט. בוקר טוב פעם נוספת. בואו נחליף את הסיכול, we switch, sitting legs. אוקיי, שימו את יד ימין לצד האגן, יד שמאל באה למעלה. אנחנו מתאים את הגוף שלנו לצד. Relax the shoulder. נסו ללוות את הנשימה, לראות איך היא עולה מהאגן אל החזה בשאיפה, ובנשיפה אנחנו מגייסים מחדש את הבטן וממתינים. אנחנו יכולים לסובב את המבט למטה אל הרצפה, ואז למעלה, ואז חזרה קדימה למרכז. יופי, בואו נתרומם. צד שני, שימו את יד שמאל לצד האגן, ימין בא למעלה. נסו לשמור את הזרוע מעל האוזן. We try to keep the arm above the ear. Relax the shoulder down. Engage stomach. And we breathe. ונושמים. נותנים לגוף לאט להימתח, לאט להיפתח. כל פעם אל היכולת שיש לנו כרגע. בואו נעלה. סליחה. מבט למטה. נגלגל את המבט למעלה. ננסה למתוח עוד קצת המרפק. מבט חזרה קדימה. וחזרה למעלה. אוקיי, קחו את יד ימין שלכם אחורה, את יד שמאל מעבר לירך. אנחנו מסובבים את הגוף. ימינה. So we are trying to stay high, tall with our chest. We try to rotate the shoulders. ניסו גם בתוך הפיתול להפעיל את הכתפיים, להחזיר אותן אחורה, לשלוח שכמות פנימה. ממש ניסו לראות את המגע הזה שאנחנו מנסים לייצר בין מרכז הגב העליון מאחורה עם החזה, עם מרכז בית החזה מלפנים. זה יעזור לכם להפעיל את השרירים האלה של הגב העליון. תנשפו, תרפו, תחזרו למרכז. צד שני, קחו את יד שמאל אחורה, ימין מעבר לירך. אז אנחנו מנסים להישאר עם בית החזה, כאילו לשמור את המבנה. בית החזה ממשיך להיות מעל הטבור, מעל האגן.
אנחנו כל הזמן מודעים לציר המרכזי של עמוד השדרה. סביב הציר הזה אנחנו מסובבים את השרירים, את החלקים השונים בגב. מתחילים לעבוד עם הנשימה, כאילו להכניס את זה לאיזשהו מקצב, שזה קצב כזה. בשאיפה יש תדר מסוים, לנשיפה יש תדר אחר. זה נותן איזה איכות, איזה אופי אחר של עבודה. כשאנחנו שואפים, לעומת אופי אחר של עבודה כשאנחנו נושפים. נסו גם כאן לחשוב על המגע שאנחנו מנסים לייצר בין מרכז הגב העליון למרכז בית החזה. It's like as if we are trying to bring the center of our upper back, like to touch, to push the center of the chest. תנשפו, תישארו עד סוף הנשיפה, כאילו תישארו יציבים, תמתינו ואז תשחררו. אוקיי, בואו נפתח את הרגליים לפיסות. מצוין, אנחנו מפעילים את הרגליים, עקבים עובדים, העקבים מתארחים החוצה. מצוין. אם אתם, אני אגיד ככה, תרימו קצת את הברכיים. בדיוק, אני לא רוצה שתישענו אחורה, אני רוצה שאנחנו נמשיך לעבוד על הסקיפות, על הרמת הגב מתוך כל הגוף. אז תרימו קצת את הברכיים. כן, עקבים עדיין, אבל אנחנו עדיין משקל בתוך העקבים, ונסו להרים את הבטן ולמשוך משקל אחורה. מעולה. Interlock your fingers, תעשו שליבה אחת. נסי להיות עם הבעונות אל התקרה. למרות שהברכיים למעלה? כן, בעונות כן, בדיוק. זה להפריד, אנחנו עושים כיפוף בברך, אבל סביב העקבים אנחנו עובדים עדיין כמו קודם. כפות הידיים בגובה